שוב, בנפש ובפנים אני ירושלמי, ושמעתי שאתה עכשיו מוציא סדרה של ספרים על טיולים באזור ירושלים ובירושלים, נכון? נכון, ולנו אותה להדסטארט, לגיוס המונים בהדסטארט, ואתה יודע, כשאומרים הדסטארט, אומרים משהו חדשני, מאמן, מרתק, מרתק, שווה, יפה, כן. פחות מחודש, אנחנו מוציאים סדרה חדשה, שלושה ספרים לכל אחד ירושלים, 50 מסלולי סיור, מאות בעיר סיפורים. בעיר או מסביב לעיר? בעיר וסביבתה, מאות סיפורים אנושיים, סיפורים אישיים, מאות סרטונים מדהים. העלינו את זה לגיוס המונים ב-Headstart. אנחנו כבר עם 75%, אתה יודע, מי שהולך ל-Headstart, מי שהולך ל-Headstart, כל המטרה שלו להביא אנשים שיתמכו, שיתמכו ויקבלו ערך.